אגרופים. לא, סליחה, אני בשיר הלא נכון. מספריים. בלבלתי, קורא. מבריגים מנורה. ומה יש לנו? חופשה מדהימה. אז רגע, בואי. כולם נתקרב, קרוב אליי. האמצע. כולם ביחד, תעזור. אז 1, 2, 3. תקפוץ. בואי. מאחים. מאחים. מאחים מאחים סיבוב ים המלח מאחים מאחים באהבה וכולם מגלגלים את הידיים עד למטה עולים לאט למעלה וזזים מצד לצד ופעם אחרונה כל הכבוד לכם ילדים. אני רוצה להגיד לכם תודה שהשתתפתם. תודה רבה לכל הילדים שהשתתפו וגם צפו מהקהל. תודה רבה לשיחות הילדים שלנו, ליאור עזיזק ולאושרית סלומון. תודה רבה לדיג'י שלנו, דיג'י קובי ניניו. אני הייתי מור לנדור לשיחת הילדים גם כן. ב9:15, נכון? 9:15 יש תקופה של להקת הבית, לא נפסיק לשיר. ולנו לילדים, יש לנו מועדון לילדים מסיבת פיג'מות ב8:30. אז תגיד? ב8:30 מסיבת פיג'מות במועדון הילדים.